אדם אחד שהיה לו חווה ליד הים, פרסם שהוא מחפש עובד, הוא צריך עזרה, כשיש סופות, הכל אף לו, הכל מתפזר לו, הוא צריך מישהו שיעזור לו, אבל הבעיה שאף אחד לא רצה, זו עבודה מאוד קשה, מאוד מסובכת, עד שאחד הגיע. אומר לו, הבעל החווה, אתה בקיא בסופות? אומר לו, אני ישן טוב שיש סופה. הבעל החווה לא הבין, אבל אין לו זמן, יאללה, לקח אותו לעבודה, ובשלב מסוים הוא מקבל התראה, יש סופה. אבל הבית קם, מתחיל לרוץ, בא להעיר את הבן אדם, אבל הוא ישן. ישן. אומר לו, אחי, קום, קום. הוא מתעורר, אומר לו, אמרתי לך, אני ישן טוב שיש סופות. הוא אומר, חתיכת חצוף, יש סופה, אני אומר לך, יש סופה. אומר לו, אני אמרת לך, אני ישן טוב שיש סופה. בעל הבית עזב ותתחיל לרוץ כדי לקשור את הבהמות, לקשור את החבלים. הוא מגיע ורואה שהכל קשור. הבהמות סגורות ונעולות, הגגות מתוחזקים. ואז הוא הבין מה אותו בן אדם אמר לו, אני ישן טוב שיש סופה. אני לא מחכה הכוונה שיהיה סופה, בוא נראה מה נעשה. אני מתכוון לפני כן, אני מתכונן לפני כן, אני יודע שתבוא סופה. מתי שתבוא סופה? תתכוננו. ככה זה החיים, יקיריי. יש מזג אוויר כזה, מזג אוויר אחר. פתאום סופה, אשתך, בעלך, הילדים. יאה, הגיע. אני ישן טוב שיש סופה, כי אני יודע שלושה דברים. א', כל סופה עוברת. ב', אני מתכונן לזה. ואני כבר זוכר את הסופות הקודמות, כי גם זה עבר. אם תתכוננו ותקשרו את עצמכם, אם זה באמונה, אם זה בידיעה שהכל לטובה, ואם זה בידיעה שהכל יעבור, יהיה יותר קל לישון יותר טוב שיהיה סופות. בהצלחה.